הערב, ב' באייר, תשע"ח, ערב יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה. אנו מרכינים ראש ומתייחדים עם זכרם של יקירינו שנפלו בשירות המדינה ומסרו נפשם למען תקומתה של מדינת ישראל. הערב מוקדש למ"ה הלוחמים שנפלו בחירבת כור היכור במלחמה על עצמאותה של מדינת ישראל. בשטחי הקרב עליו לחמו הלוחמים, לימים ייבנו היישובים לפיד וכפר האורנים. להורדת הדגל לחצי התורן, הקהל מתבקש לעמוד. לתפילת אל מלא רחמים, הקהל מתבקש להמשיך ולעמוד. אל מלא רחמים, שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים טהורים וגיבורים, כזוהר כי המאירים ומזהירים, לנשמות חיילות וחיילי צבא הגנה לישראל שנפלו במלחמות ישראל, ולכל מי שנפלו בעת מילוי תפקידם בעת שירותם, ולכל קהיליית המודיעין, הביטחון והמשטרה שחרפו נפשם למות על קדושת השם והביאו לתקומת האומה והמדינה ולגאולת הארץ ועיר האלוהים, ולכל אלה שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי המרצחים מארגוני הטרור. בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמתם, לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמתם, אדוני הוא נחלתם, בגן עדן תהא מנוחתם, וינוחו בשלום על משכבם, ונאמר אמן. הקהל מתבקש לשבת. ב-17 ביולי 1948, לקראת תום מבצע דני, וממש לפני הפסקת האש, נשלחה פלוגה ב' לחסום הגעת כוחות ירדנים, מבית נבלה לכיוון נטרון. נקודה זו הייתה חשובה לפתוח את הציר לירושלים, ושם התארגנה ההתקפה המכריעה. המחסום אמור היה להיות מוצב צפונית מזרחית לרכס כור היכור, כיום היישובים כפר האורנים ולפיד. בנקודת מפגש הדרך, כיום כביש 446 עם נחל מודיעים. המטרה הייתה לעצור כוחות תגבור ירדנים או מקומיים מאזור רמאללה ומבית נבלה, היום אזור נתב"ג. לאחר כיבוש שילטה, מושב שילת, על ידי המ"פ יצחק חופי, הגיעה לשם פלוגה שמנתה 82 חיילים, המורכבת מהמחלקה הדתית של הפלמ"ח ומההכשרה ממקווה ישראל. מפקד הכוח היה פנחס זוסמן, סיקו, אז בן 21. עם רדת הלילה התחיל הכוח לנוע לעבר רכס כור היכור. במהלך הצעידה הלוחמים הבחינו בנוכחות אנשים על חירבת כור היכור וסברו שמדובר בכפריים. מפקד המחלקה, בני ביטר, הציע למ"פ לתקוף את הבית, אך נענה בסירוב. התחלנו לעלות לכיוון כור היכור, הבית הזה, ואני הובלתי כל הזמן. התקדמנו עד שהגענו למרחק של 150 מטר מהבית, מהחירבה הזאת. אני שמעתי שיש שם אנשים למעלה. עצרתי. הודעתי לסיקו. סיקו, יש אנשים בבית הזה למעלה, בחירבה.
אני לוקח אותו. וסיקו אמר לי, לא, אתה לא יכול לעלות. אתה יודע מה המשימה שלנו. זה לחסום את הליגיונרים שיגיעו בכביש, ואני לא רוצה להיכנס עכשיו לקרב. אמרתי לו, סיקו, אם אנחנו לא עולים, כולנו נהיה הרוגים בבוקר. והוא ענה לי, אתה לא עולה, תיסוג קצת, אל תהיה כל כך קרוב אליהם. בדיעבד, החלטה זו התגלתה כטעות אסטרטגית שגבתה מחיר כבד בנפש מלוחמי הפלוגה. אימו ראשון, 18 ביולי, הבחינו הלוחמים בטור של שריוניות ירדניות שהיו ממוקמות בהפתעה על הכביש. הפלמ"ח החל לירות על הטור המשוריין, וכך התגלתה לירדנים נוכחותה של פלוגת הפלמ"ח. הירדנים החלו להשיב אש ממספר נקודות. כשהתברר שכוח הפלמ"ח לא יוכל להחזיק מעמד למול הכוחות הירדנים הרבים והמצוידים, יחד עם תגבורת של כפריים מבלעין וצפה, ניתנה פקודת נסיגה. הלוחמים נסוגו לכיוון שילת שבמערב ולכיוון גבעת התיתורה שמדרום. במהלך הנסיגה נהרגו עשרות חיילים מאש הירדנים והכפריים מהסביבה. על אלו נוספו פצועים רבים מאש כוחותינו, שסברו בטעות שאלו כוחות אויב. בסוף היום נספרו 45 הרוגים מתוך 82 שיצאו למשימה. מלבד הרוג אחד שהובא לקבורה באותו הלילה, בשטח נותרו גופותיהם של יתר 44 לוחמים, ורק לאחר כשנה וחצי נאספו שרידי הגופות והועברו לקבורה בהר הרצל. המ"פ סיקו, פנחס זוסמן, התייסר כל חייו. כאילו בו האשם שלא קיבל את ההצעה לתקוף את הבית בראש הגבעה. וברכה לבחורים כי בעת ראה אותם שותקים ונכונים, בעיניהם דולקות ראה יורד הערב, רוח בצמרות האורן מרטט, קרב יהי הליל והם המעטים מאוד, ברכם אלי כי בעת כוכבים הוצתו ומחנות רבים נאספים מעבר, כי מי ראור יום ומי נפל ומת, הניצחון יושג או עם תבוסה וקבר. ברכם אלי, ברך יוצאי למלחמה. בסוף הכל מתנקז אליי, עניין של זוויות, אני לא מבינה רמזים אולי, צבעים ואותיות, מבט חטוף אל עצמי ודי, רק לא להסתכל, מה שבפנים כבר בפנים מדי, קוראים לזה הרגל. מתי אלמד לבחור נכון, להאמין, לראות שטוב, מבלי הביט שוב לאחור, לבחור נכון. אותו הכל מדבר אליי, פוגש בי בלילות, הולך מבלי להבין לאן, קוראים לזה
לחזור. מבט חטוף מסביב ודי, יותר כבר לא אפול. יש ילד שמסתכל עליי, קוראים לזה לגדול. מתי אלמד לבחור נכון, להאמין, לראות שטוב, בלי להביט שוב לאחור. מתי אלמד לבחור נכון, להאמין, לראות שטוב, בלי להביט שוב לאחור, לבחור נכון. בסוף הכל מתחבר אליי, עניין של חלומות. מתעוררת בדיוק בזמן, אולי יוכל לזכור. אומרים יש מי ששומר עליי, נותן לי את הכוחות. עוד לא מצאתי תשובה עדיין, קוראים לזה לחיות. מתי אלמד לבחור נכון, להאמין, לראות שטוב, בלי להביט שוב לאחור, לבחור נכון. דברים על אחי קלמן ועל האחרים שנפלו בקרב על חיר בית קוריקור, מאת הזית טרוינסקי. אני זוכרת היום, לפני 50 שנה, שבו באו לבשר לנו על נפילתו של אחי. שבועיים לפני כן ראיתיו בפעם האחרונה. חיילי יפתח עברו מן הגליל למרכז הארץ, ואני פגשתי אותו ליד בית החרושת עילית ברמת גן. הייתי גאה בו. הוא נראה עייף, תשוש, החזיק סטן בידו הימנית, ביקשתי לגעת בסטן. ביקשתי כדורים למזכרת. נתן לי 5 ונסע. יותר לא ראיתיו. שכונת בורחוב הייתה קטנה. כולם הכירו את כולם. כולם ידעו על כולם. אחי קלמן ו44 מחבריו נפלו ביום ראשון. לנו נודע על כך רק ביום שישי. השכנים התגודדו ליד הבית. הם ידעו. אנחנו עדיין לא. אז בימים ההם לא באו עם רופא, פשוט חיכו. חיכו לאבי שיחזור מהעבודה ויתקרב לבית. הוא ראה את ההתגודדות והבין. הוא נכנס הביתה וסיפר את הבשורה האיומה מכל. זכורה לי המודעה שאבא פרסם בעיתון דבר ביום ראשון, שבוע לאחר נפילתך. אוי לנו, כי שכלנו את בננו ואחי היקר. הקימונו אנדרטה לזכרכם, במקום שממנו או לידו יצאתם לקרב האחרון. אחרי מלחמת 6 הימים ראינו לראשונה את אזור נפילתכם. צפינו מהמושב שילת מזרחה אל חיר בית קוריקור. אחר כך יצאנו עם כמה מהחברים שנותרו בחיים ועלינו על הגבעה עצמה. הסתובבנו במורדותיה. נדמה היה שאנו שומעים את קולות הקרב. נדמה היה שאנו שומעים את הזעקות. חום תמוז. הנה, אמר אחד מהם, כאן חטפתי כדור וכאן שכב ניסים. הנה, זוהי המערה שבה הסתתרתי כשהחלה ההפגזה. כאן נפל אחיך. אחר כך עזבנו את המקום, היה כבד על הלב. נתכנסנו בתוך עצמנו. מתוך החוברת לזכרם, מקווה ישראל. תעלה על הבמה נעמה שעני, נכדתו של רב סרן אורי שעני ז"ל, שנפל עם מטוסו באזור תעלת סואץ במלחמת יום כיפור,
ב8 לאוקטובר 1973. דברים לזכרו. סבא שלי היה אמיץ, אמיץ מאוד. הוא הקריב את חייו למען עמו וניסה לעזור במלחמה, אבל שילם על כך בחייו. אני יודעת שאני קצת שונה, כי אין לי סבא, אבל אני מרגישה מיוחדת, כי סבא שלי דמות מופת ומעוררת השראה. אני מכירה אותו בזכות הסיפורים ובתמונות. בתמונות הוא נראה אדם מחייך, אבל טיל קטע את חיוכו. הוא נראה ונשמע אדם מדהים, אמיץ עם המון אהבה, חושב על אחרים לפני עצמו, מחונך לסבלנות וסבלנות. אני מתגעגעת, אבל מסתפקת בסיפורים ובתמונות, ובכך שהוא אדם מלא בטוב. הוא נלחם כדי שיהיה לאנשים ולמדינה טוב יותר, והוא הצליח. רק חבל שהוא לא כאן כדי לדעת את זה. לאותנו ולאסוננו האיום לא נראה עוד את הנער החסון, אציל הנפש, בעל העיניים הכחולות והחולמות. נדם קולו הרענן, ולא נשמע עוד את הסבריו הקולעים על בעיות החיים ואת עומק ידיעותיו בכל המקצועות. לא נשמע עוד את נגינתו, המלבבת על הפסנתר שנתייתם, וקשה להתרגל לרעיון מחריד זה. כישרונות שופעים ובלתי רגילים היו לדן. עזר לי בכתיבת מאמרים ופרקים רבים של ספר הגפן. בחישוב ניסיונות ומחקרים, בגידול החלאות הגפן ובטיפול הגן. וכל אלה עשה בזריזות ודייקנות מפליאה. כי אכן סיים השנה. סיים את לימודיו בגימנסיה הרצליה בהצטיינות מיוחדת, והתכוון להמשיך בחקלאות במקווה ישראל ולא זכה לכך. התרוקן הבית, עבד לנו בן לוויה נאמן בעבודתי המדעית, מורה ומדריך בעתיד. כל תקוותינו התמוטטו ונשארנו דלים ורצוצים. היש ניחומים לאם אומללה שאת כל חייה השקיעה בילד הזה, וראתה אותו כל הימים כילד השופע ומתגבר בכוחות בלתי רגילים, ולפתע עבד לנצח. נכתב על ידי אביו של דן הופברג, שנפל בקרב אחיר בתקופתו. כי ראיתי את דרכי נעלמת ביער סבוך, בין קירות חורשים ובתוך האדמה המדממת, רגליי ננעצו, היכו שורשים. ולרגע יכולתי לשמוע עלי מלמדים שירתם, ורציתי לעלות גבוה לפרוח איתם. הכרתי טיפותיו של הגשם נקבות בתוכי, יורדות מתחתיי והרוח קרה ונואשת, הקפיאה אותי, הכבידה עליי. ולרגע יכולתי לגוע בקצה הכאב האפור, ורציתי לעלות גבוה לראות את האור, לראות את האור. אומרים השמיים כחולים מעלינו, מלאים באורות, אולי יום אחד אוכל גם אני לראות
ליבי והרגשתי איך אני מתפרקת מכל כאביי, מכל בדידותי. ולרגע יכולתי לברוח, כן נוצה על כנפה של ציפור, והצלחתי לעלות גבוה, לראות את האור. אינני מכירה אתכם ולא את כל שמותיכם הרבים רבים, אך מרגע שזה קרה לכם, קראנו לכם גם הנופלים. וקראנו לכם שוב ושוב ושוב, אך אתם אינכם עונים. ואנחנו, בין העבודה והכביסה והבישולים, אנחנו כותבים לכם שירים. שירים שנשמיע בימי זיכרון, כשכל תחנות הרדיו עוברות לתלבושת שירית אחידה, עם יפי הבלורית והתואר ואחי הצעיר יהודה. כשאנחנו מוכנים להיות מדינה שותתת דם ועבודה, ולעולם לא ידע את שמה, אנחנו יודעים, ולעולם לא ידע. בימי הזיכרון, כשאנחנו מרשים לנסיך הקטן מפלוגה ב' להסתובב לנו בלב וברחובות, והולכים אחריו נבוכים ויודעים שהבטחנו יונה ולא קיימנו הבטחות. אנחנו כותבים עליכם שירים, כותבים על שדות קרב של בחוץ ושל בפנים, כותבים על המקום לדאגה שלנו ועל הדמעות שלכם מלאכים. הייתם קטנים ושמחים ורוצים מהכל, עלצתם עם כל הרפתקה, כל מגלשה ונדנדה, ובערב כשקובסו בגדים מלאי חיות וחול, מי ידע להעריך כל יום ולהגיד עליו תודה. אנחנו כותבים עליכם גם שירי חכי מאובק, שירי חידלון,
שירי גבורה ומאבק, שתי אצבעות מצידון. כותבים את כשיצאתם את והליל חיוור, אם לא נכתוב, הרי לקצף אין זוכר. לפעמים ברדיו שרה אחותכם, צעירה ויפה, מלאת נעורים וצער. ביי תום, היא אומרת לשמיים שותקים. שער הרחמים, היכן הוא זה השער? אנחנו לובשים שחורים, שחור עצבות, שחור כאב. מנסים לתת לעצב צבע בעולם ולא רק בלב. וכשהאביב כל כך קצר פה, אנחנו משתאים איך שוב צומחת החיטה ואיך החיים מנצחים. אנחנו נוסעים וחוזרים חלילה יום ויום ועוד. על חבלי הכביסה אנחנו תולים גם את האין בגדים. על שולחננו ארוחה אין צלחת, קדושה בזיכרונות. והעצב נמהל בתבשילים, והמוות בונה בנו חיים. ואנחנו איננו נלאים, עדיין כותבים, עדיין שרים, ואתם תמיד איתנו, נופלים וקמים, קמים ונופלים. כשהלב בוכה, רק אלוהים שומע, הכאב עולה מתוך הנשמה. אדם נופל לפני שהוא שוקע, בתפילה קטנה חותכת הדממה. שמע ישראל אלוהי, אתה כל יכול. נתת לי את חיי, נתת לי הכל. בעיניי דמעה, הלב בוכה בשקט, וכשהלב שותק, הנשמה זועקת. שמע ישראל אלוהי, עכשיו אני לבד. חזק אותי אלוהי, עושה שלא אבחר. הכאב גדול ואין לאן לברוח, עושה שיגמר כי לא נותר בי כוח. כשהלב בוכה, הזמן עומד מלכת. האדם רואה את כל חייו פתאום, אל הלא נודע הוא לא רוצה ללכת. לאלוהיו קורא על סף תהום. שמע ישראל אלוהי, אתה כל יכול. נתת לי את חיי, נתת לי הכל. בעיניי דמעה, הלב בוכה בשקט, וכשהלב שותק, הנשמה זועקת. שמע ישראל אלוהי, עכשיו אני לבד. חזק אותי אלוהי, עשה שלא אבחר. הכאב גדול ואין לאן לברוח, עשה שיגמר כי לא נותר בי כוח. הייתם יקרים וטובים מדי, נשתרשתם בלב
בנפש. הפכתם לחלק מאיתנו, צורת מחשבה, הרהור. נתתם הרבה מכדי שנשכח אתכם. אינכם, אך ענפיכם, בדיכם עדיין ירוקים ומלבלבים בעולמנו. לעתים נחוש שענפיכם בתוכנו צומחים, משגשגים, ממשיכים לפרוח, למרות שאינם. גדלתם בעולמנו הפנימי, הנפשי, והרחבתם אותו. אינכם בממשי, בשכלי, החיים וקיימים בנפשי וברוחני. יש והמוות סותם את הכל על הקול הפנימי שבנו, משתק את הרגש וההתפתחות, מרעיף שחור השלמה ועצבות, אך למרות הכל אנו ממשיכים, מתגברים וממשיכים בצוואתכם. מילים אלו נכתבו על ידי חבריהם של הנופלים ממקווה ישראל, במלאת שנה למותם. הולך אני כעת במשעול ההווה, כילד ההולך לו לאיבוד. כפות ידיי הן מושטות, מבקשות את העזרה, להמשיך איתך את המסע. ובצדדים הפרחים כאילו איבדו את זהותם, ומחפשים עוד קרן אור שתעזור. עוד לגימה קטנה של מים ממעייני החוכמה, תביא להם את התקווה. הרים ראשי, אשא עיניי אל ההרים למרחקים, וקולי יישמע כזעקה, כתפילת האדם, וליבי יקרא, מאין יבוא עזרי. עובר אני כעת בנופים חדשים, הצעדים הם נעשים כה איטיים. מה יש שם שאין פה? שאל אותי עובר. מה בלב אתה שומר? שיש העיר שעל גבו מונח כל עברו, מביט סביב ומחפש את עולמו. כשההווה כל כך קשה, לא אומר דבר, הרים ראשי אל המחר. הרים ראשי, אשא עיניי אל ההרים למרחקים, וקולי יישמע כזעקה, כתפילת האדם, וליבי יקרא, מאין יבוא עזרי. הולך אני כעת במשעול ההווה. היום, ערב יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה. תושבי ישראל וכפר האורנים מרכינים ראשם לזכר הנופלים, וביניהם מ"ה הלוחמים שנפלו בקרב על חרבת קוריקור, שחייהם ומותם שזורים בתוכנו. האותיות מ' וה' המסמלות את 45 לוחמי הפלמ"ח שנהרגו בקרב, שזורות בשמו הראשון של היישוב, מנורה, וגם בשמו הנוכחי, האורנים. הנצחת זכרם של הנופלים בקרב המ"ה ומורשתם בכפר האורנים החלה.
בשנה הקרובה תוקם גינת הנצחה בסמוך לבריכה, שם מתרחש הקרב עצמו. יהי זכרם ברוך. לשירת התקווה הקהל מתבקש לעמוד. קולות בלבב בנימה, נפש יהודי הומיה, ולפתי מזרח קדימה, עין לציון צופיה. עוד לא אבדה תקוותנו, התקווה בת שנות 2000, להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון ירושלים. להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון ירושלים. תם הטקס. הקהל מוזמן לערב שירי לוחמים במבואת בית הספר.